דף תרגילים מספר 32, קבל בזרם חילופין, תרגיל מספר 9. קבל שקיבולו 500 מיקרופרד מחובר לרשת חשמלית חילופין של 120 וולט ערך יעיל. תדירות מקור המתח 50 הרץ. מבקשים לחשב בסעיף א' את עוצמת הזרם היעיל של המקור, בסעיף ב' את המתח המקסימלי בין לוחות הקבל. נפתור את התרגיל. נתון קבל שהקיבול שלו 500 מיקרופרד, תדירות מקור המתח 50 הרץ, ומתח היעיל של מקור המתח הוא 120 וולט. בסעיף א' מבקשים עוצמת הזרם היעיל של המקור. לכן נחשב תחילה את ההיגף של הקבל, XC שווה ל-1 חלקי אומגה C, זה יהיה שווה ל-1 חלקי אומגה ב-50 הרץ 314 רדיאנים לשנייה, כפול 500 מיקרופרד, כלומר 500 כפול 10 במינוס 6. נקבל שהיגף הקבל הוא 6.37 אום. הזרם I יהיה שווה לפי חוק אום למתח המקור E חלקי XC. מתח המקור נתון לנו 120 וולט, חלקי XC שחישבנו 6.37 אום, ייתן לנו עוצמת זרם 18.84 אמפר. בסעיף ב' מבקשים את המתח המקסימלי שיש בין לוחות הקבל. המתח המקסימלי יהיה שווה למתח אפקטיבי כפול שורש 2. המתח האפקטיבי נתון לנו 120 וולט כפול שורש 2, ייתן לנו מתח מקסימלי בגודל של 169.71 וולט.